ברוכות וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, Durex, Play Your Way, הפודקאסט שיעזור לכם למצוא את האחד, והיום החלטתי שאני חייבת למצוא שידוך לגבר הכי מסוכז בעיר. דניאל מלכה. תגזימי, חיי שלי, בעיר. מה קורה, נסיך קטעם, בכל זאת בן של מלכה? היא הבת של מלך. ברוך השם, מה איתך? מה שלומך? בסדר, גמור. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים את הפרק שלנו, שחוץ מלמצוא לדניאל את הצעצוע האלטימטיבי מתוך סדרת הצעצועים החדשה של דורקס, אנחנו נעסוק גם באיך בוחרים צעצוע. איך אני יודע או יודעת מה מתאים לי. אה, ובאופן כללי אני רוצה גם להגיד תודה ולפרגן לדורקס, שהזמינו אותנו היום אה, על מנת שנוכל לנרמל את השיח על מיניות ואינטימיות. מה אתה חושב? שמהרגע שנכנסתי אני מרגיש נורמלי יותר. מרגיש בבית. <laughs> לא, באמת, מצחיק מצחיק, <laughs> אבל, אבל בבית. אני מרגיש בבית, ברור. מהמם. אז ככה, למי שלא מכירה או לא מכיר... דורקס פליי יור ווי, מפגיש בין יוצרי תוכן משפיענים ואנשי מקצוע בפודקאסט שעוסק בצעצועי מין, אבל עם טוויסט קטן, אתה יודע מה? והוא? הטוויסט הוא שאנחנו משחקים פה משחקים, שזה מאוד מאוד מתחבר לכל העניין של צעצועי מין, כי אינדיאנד אוף דה די זה צעצועים, ואנחנו באים, קצת פלפל, נכון? לגמרי, אנחנו רוצים לטפל. צעצוע של סיפוק. וואו! אה, תודי. אסור לתת, מותר לתת כיף בפודקאסט? מותר, זה יופה. דניאלי, תראי, יש לנו הרבה נושאים לדבר עליהם היום בפרק, ואני מבטיחה לך שהוא הולך להיות מאוד מאוד מעניין, כי אם אני אחרי שלושים ושלוש שנה לא מצאתי את האחד שלי, אני יכולה להבטיח לך ששלשום, אחורי, שלוש דקות בלבד עם המולטי מגרה, אני לגמרי מצאתי את האחד שלי. שלוש דקות. כן. את אומרת, אני בדקה וחצי כבר סיימתי את ה... לא, אני פשוט שאני ברוכה, אני חושבת שאני פריבילגית. אה, אוקיי. כן. זה כזה, אפצ'י, עם המוצר נכון והפרטנר נכון, אז אין. כן, אין למה לבזות את הזמן, וגם לנו אין למה לבזות את הזמן. אתה מוכן להתחיל לשחק? לגמרי, בכללית כזאת, היא כל כך ממהרת, נראה לי, הצעצועים האלה יושבים עלייך בומבה. לא צריך כאבי ראש, לא צריך כלום, נראה לי את נשאר ניגשת לעניין, ויאללה, נשמה סידורים, סידורים, סידורים. חברים, מצאתי את הגבר הראשון שמבין אותי. אבא שלי אמר לי שהייתי ילד, הבנת אישה, הבנת הכל. כן, לגמרי. לא, נראה לי שהצלחתי להבין. זה נכון, אני באמת זריזי צריכים שתוכל להשתמש בנו אחר כך, כשאני כבר לא אהיה פה לעזור ולתמוך ולהחזיק את היד. טוב, דניאל, מכיוון שאתה באמת עילוי, כן? העילוי. העילוי. עילוי. אז דוריקס, הכינו לך לא סתם פינות, אוקיי? יש לנו פה ארבע פינות מעניינות היום. הראשונה, עוקבים שואלים, אנחנו עונים. השנייה, פרסונלי טוי. השלישית, עבר ועתיד, והרביעית, find your match. Match point. Match, כמו מציד. אתה מוכן להתחיל? בואי נתחיל את הדבר הזה. אז בואו נתחיל בפינה הראשונה שלנו, עוקבים שואלים, אנחנו עונים. יאללה, בואי נענה להם. אז באמת, ידענו שאנחנו נהיה כאן, כן? זו אינה ההפתעה. ומבעוד מועד. ובמבעוד מועד פתחנו בוקס של שאלות תשובות לעוקבים שלנו באינסטגרם. קיבלת שאלות מעניינות? וואו, חבל על הזמן, כן. קיבלתי שאלות מטורפות, גם אנשים שבאמת מתמצים ומאורעים בכל עולם הצעצועים ובאמת פתוחים לנושא המטורף הזה. ומעבר לזה גם קיבלתי תגובות, בוא נגיד שהן קצת אה, חוסמות, וזה זה נתן לי את המניע לבוא לפה באמת ולדבר על זה ולהגיד לכם, הלו. אוקיי. Okay. תתעוררו לחיים שלכם. מעולה. אז, אז באמת, אה, שלחנו כבר את, ה, את השאלות אה, להפקה. הם אה, החליטו אה, להדפיס לכל הכרטיסיות, עשינו לנו מין שפל כזה. אוקיי? שפל. אז אנחנו לא יודעים מה מהשאלות מה שלי ומה מהשאלות מה אה, שלך. Okay, אוקיי, אה, מעניין. אה, אה, אני... אה, ואני אתן לך את זכות הקדימה. אתה תתחיל לשאול אותי, ו- I'm after you. אוקיי. Okay. גו. אז אני שואל ואת עונה. אתה שואל, אני עונה. <laughs> <laughs> אני לא... <laughs> אני לא משקשק ממך. אוקיי, זו שאלה, את מוכנה? ככה, בן הזוג שלי ואני אוהבים לשחק תפקידים. יש לך הצעות איך לשלב, או לך, הצעות איך לשלב את מין בסצנות שלנו. אוקיי. שאלה... אוקיי, אני אניח שזה זוג הטרו, למרות שזה יכול להיות גם שני גברים, אבל בוא נניח שזה זוג הטרו כרגע. אני, תמיד כשאומרים לי משחקי תפקידים, זה לוקח אותי למקומות של משחקי שליטה, קצת. אתה מבין מה אני אומרת? לאו דווקא פול און סאדו מאזו, אבל משחק, כאילו, לא יודעת. זה מאוד הגיוני. סוערת, ואסיר, ושוטר, ועצור, כאלה דברים. זה מה ש... לא יודעת, זה מה ש... ושף, וסו שף, ו... זה גם טוב. דייג ו... כן, כאילו שיש איזשהו משחק כוח כרגע, שמפעילים אחד על השני. אז אני הייתי ממליצה, המלצה שלי, על הפלאג, המהמם הזה, על הקטן מביניהם, כי יש לנו, אתה יודע, את דיפ ודיפר. וזה למתקדמים. אני לא... זה מהמם, אבל זה לא... יותר למתחילים ומתחילות. אוקיי. כשמדברים על איינל, אני יודעת שזה מאוד מאוד טאבו, אבל חשוב לשים לב שהפלאגים שאתם קונים מגיעים עם מעטפת חיצונית כזו, כדי שחס וחלילה זה לא ייכנס לכם. In your gut. כן, אבל זה ממש צעצוע שאפשר לשחק במשחקי תפקידים, כי הוא מאוד מזכיר לי שליטה. ועכשיו, מי נכנס ומי לא... לא יודעת, לא יודעת, זה מה שקפץ לי. זאת אומרת, כמו השומר ברכבת, השליטה היא אצלו. מי נכנס ומי יוצא, סליחה על הקונוטציה השלילית. וואו, ממי, מי השומר בדנקל? לא יכלת למצוא משהו פחות סיקס? כרטיסן ברכבת. שלי, אני לא הולך. אוקיי. תורי, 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 תורי. יאללה, אתה מוכן? תנגב טוב מאוד. אני אבכה. כן, סליחה. תנקב. תנקב. נו, סליחה, אני חייב פוקוס. You ready? כן. אוקיי, אני ממש אוהבת את זה, ואני גם סקרנית. מה לך יהיה להגיד על זה? נו, גם אני סקרנית. אני ביסקסואלית, ותהיתי אם לדעתכם יש צעצועים שהם יותר ל-LGBTQ פלוס ויותר לסטרייטים. אוקיי, okay, אז יש לי פלוס קטן להוסיף. לא יפה. ממש, ממש לא. אוקיי. Okay. כל צעצוע, אפשר לשלב אותו מכל המגדרים, אני לא חייב להיות סטרייט, אני יכול להיות גם ביסקסואל, ואנחנו און. יכולים להיות זוג נשים, או זוג גברים. אני אתן לך לדוגמה את ה... או זוג אתה... התרו. או זוג... או, או לבד. עוד... או... כן, <laughs> היום. גם לבד. נכון. אנחנו... אז יש לי את המולטי. אוקיי. המולטי נראה לי יכול לשלב את הכל מהכל, כי הוא מולטי. כן. שימי לב, אני, רעיון כאילו שעלה לי עכשיו לראש, כאן הפייה הזאת, את רואה אתה, כמו פינצטה הקטנה הזאת, יושב הדגדגן, אוקיי. והפין נכנס לפה. הבנתי. מה הבנת? את לא הבנת כלום עכשיו. עכשיו הבנתי שהשתמשתי בזה לא נכון. את השתמשת בזה לא נכון? מה זאת אומרת השתמשתי לא, לא. חיים שלי, לא משחקים עם זה עם החתול. זה לא לחתולים. אני ממש מרגישה פספוס. אני, אני, כאילו... למה, מה עשית? מה, מה קורה? אני, אני, עוד פעם, אני חושבת שהייתי כזאת תזריזי, כמו שאני, כמו שקראת לי, שפשוט פספסתי עולמות שלמים בדבר הזה. אז באמת, אותה הבחורה ששאלה את זה, ובאופן כללי, ביסקסואליות, כמובן שהמולטי מגרה מתאים לכולם, בטח ובטח לנשים, אבל אני חושבת שכמו שאתה אומר, לביסקסואלית זה ממש כמו כפפה ליד, כי זה... גם חיצוני, כלומר, גם גירוי דגדגני. אוקיי. ואז, זאת אומרת, גם שתי בחורות יכולות... אתה מבין מה אני אומרת? כן, אני לא הייתי בחורה אף פעם, והייתי עם בחורה להגיד את הדבר הזה, ואולי... כאילו, תסתכל על זה מבחינה עקיונית, זה שתי נשים יכולות to be on this on top of this together. to be on it. ואז עכשיו אתה מספר לי משהו שאני בכלל לא חשבתי עליו, כי אתה גאון, שזה עובד גם אישה עם גבר, כי באמת... טוב, אתה... וואו. <WO1> לא, זה פשוט נראה מקום מסוים. בנות, לא לפספס את זה. פשוט מאוד. דני, פולפלי מרשים מאוד היה לנו פה. אני... ואת. פינג פונג מוחי, הרשמת אותי מאוד, הפתעת אותי גם בתשובה שנתת. שמה? כן. יצירתי, תמיד אמרו לי. יצירתי. גם בגן. אבל צריך להמשיך ולשמור על הרמה הזו, כי אנחנו עוברים לפינה הבאה שלנו. בבקשה, קדימה. אתה מוכן? אני אעשה חימום. אוקיי. אז הפינה הבאה שלנו נקראת פרסונאלית טוי. איזה שם. כן, אנחנו קיבלנו כמה שאלות, וזה מבחן אמריקאי. איך היית במבחנים בבית ספר? רק האמריקאים, את השאר אני לא... אז יופי, אז אנחנו... נגמר לי תמיד הדיו. אז המבחן הוא אמריקאי, יש ארבע תשובות. אין תשובה נכונה או לא נכונה, אוקיי? כל אחד מאיתנו צריך לסמן איזו תשובה הוא בוחר לכל שאלה. ואז כשאנחנו עושים סיכום, זה כמו שהיה פעם במגזינים, כשאנחנו עושים סיכום, אנחנו נדע איזה הצעצוע הכי מתאים לנו. דניאל, אתה מוכן? אני מוכן. את מוכנה? כן. כי גם אני פה... פרסונלי בבקשה. מתחילים. שאלה ראשונה, אני אשאל, אבל שנינו נצטרך לענות עליה, אוקיי? אני מוכן. איפה בדרך כלל אפשר למצוא אותך בחמישי בלילה? אחד, בשיחה בסלון עם יין אדום ומוזיקה. שתיים, בחדר האינטימה שלי. שלוש, במסעדה חדשה שנפתחה השבוע. ארבע, לאן שזאת שהכרתי לפני שעה תיקח אותי. וואו, איזה... מה אתה מסמן? אני מסמן לי את... Uh, בתקופה האחרונה לפחות, אחד, אז... בשיחה בסלון עם יין אדום ומוזיקה. איזה חמוד אתה. אני לא חמוד, אני עובד בבוקר. יאללה, יאללה, יאללה. תסמן <laughs> לך את אחד, <laughs> אני אלך על שלוש. אני מאוד אוהבת לצאת, ולצערי, אני כבר לא מצליחה לצאת, כמו שייצאתי פעם, מועדונים וכאלה, אני כבר לא עומדת בקצב, אז הבילוי היחידי שלי זה באמת מסעדה בחמישי, כי ב-11 אני אחזור הביתה. אבל אני אוהבת את הלצאת ולקבל תשומת לב, כמובן, ברור, ולאכול, ולשתות. לגמרי. ולהתפנן. יאללה. ולהתפנק. ולהתפנק. שאל אותי. אוקיי, שאלה ב'. מה המקום שאת הכי אוהבת לעשות בסקס? אחד, חדר השינה, כי אני אוהב את המקום הבטוח והאינטימי. שתיים, האמת שהלוקיישן פחות חשוב לי, העיקר שיהיה לי נוח. שלוש, תמיד פתוח או פתוחה להצעות חדשות. ארבע, איפה שאפשר לתפוס אותנו. אני אלך, אני מתלבט בין שתיים לשלוש. אני אגיד לך למה. כי חדר שינה ברור, זה, זה מאסטר, כאילו זה מאסטרפיס, זה אי אפשר uh, לטעות בזה, אבל אני ממש ממש אוהבת את הסלון. כי? כי כיף לי. <laughs> בסלון. כיף <laughs> <laughs> לי, כיף לי בסלון, זה הווייב הוא אחר, זה יותר מנח ישיבה. <laughs> אני, גם, אני גם אוהב את הסלון, אבל יש לזה סיבה, המזגן בסלון יותר חזק מבחדר. א', נכון, <laughs> ובקיץ זה מדהים, אבל <laughs> באמת, בסלון יש לי גם שזלונג מהמם כזה, <laughs> כאילו <mim> מין קורסה כזו, כן. כמו הידום, כמו האדום של סבתא רחל. קצת יותר פנסי ונורבגי מזה, אבל כן, הבנת את הווייב. ואני גם מאוד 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 אוהבת את המקלחת. זה אחד הדברים הכי מדהימים בבית שלי, זה שיש לי מקלחון ענק, וגם יש לו, אני נשבעת לך, שרפרף ישיבה, כאילו, בילט אין. זה כמו שהבאח הגדול שהיינו, אני יושב, כל המקלחות שלי בבאח הגדול היו בישיבה. אוקיי, אז אני אלך על שלוש. מה אתה בוחר? אני בוחר ארבע. יאללה, תסמן, אני אוהב, שלא uh... תטעה. אני אוהב שתופסים אותי. קינקי. שאלה ג' ימל. כשאתה עושה סקס, מי הכי חשוב לך שיהנה? אחד, תמיד שנינו מאמין בהדדיות. שתיים, את מתכוונת אני או אני? <laughs> שלוש, נותן לדברים לקרות מעצמם בלי לתכנן יותר מדי. ארבע, כל מי שנמצא איתי בסיטואציה, היא, הוא, הם או הן. אז אני יכול רגע לפסול, ללכת על שיטת הפסילות? חד משמעית. אוקיי, okay, אז ארבע, אחד, אני מוריד אותו, כי כל מי שנמצא איתי בסיטואציה, היא או היא, הם, אז זה להיות מרצה, בצד המרצה. אוקיי. Okay. אז ברגע שאני מרצה, אני יוצא אאוט מהסיטואציה, ודיברנו על זה גם בצילומים קודמים של, שעשינו עם דורקס, בחלק מהנרמול של השיח על סקס. אז את ארבע אני מוריד, כן חשוב שזה יהיה. <אח> תמיד שנינו אחד, חד משמעית, קצר וקולע, שאני נהנה, היא תהנה והיא תרגיש את זה, ואותו דבר, הפוך. אבל חשוב פה ההדדיות. אז אתה הולך על אחד? כן. מאמין בהדדיות? מאמין בהדדיות. אני גם מאמינה בהדדיות, אבל אני חושבת שהניסוח של שלוש נותנת לדברים לקרות מעצמם בלי לתכנון יותר מדי, היא יותר נשמע כמוני. כי אני שונאת כאילו רוטינה, you know? אז אני אסמן את שלוש. אוקיי, אני מסמן את אחת. נקסט. אז שני דפני גולדשטיין. איזה חיה הכי מתארת את האישיות שלך בסקס? אחד, פנדה, רך עדין ואוהב להתחבק. אימדייטלי נו. שתיים, זאב בודד, תמיד דואג להנאה של עצמו. שלוש, חתול, סקרן ואוהב לגלות כל פעם דברים חדשים. אומר, שאלתי את זאת שיש לחתול. ארבע, נשר, נועז והרפתקן עם הפרטנר או הפרטנרית שלי. אני חושבת שחתול מתאר את האישיות שלי באופן כללי, אוקיי? זה גם לא בכדי שיש לי חתולה שאני קוראת לה הבת שלי. אז לגמרי, לגמרי, לגמרי חתול, סקרנית ואוהבת לגלות כל פעם דברים חדשים, that's me. מעולה. מה אתה סימנת? אחד, פנדה, רך הדין ואוהב להתפנק. סתם לא. גם אני חתול. שאלה אחרונה. מוכן? כן. אני כל כך יודעת מה תענה. אני כל כך יודעת מה תענה. מה הצליל שאתה הכי אוהב לשמוע בזמן סקס? אוקיי, מה את יודעת שאני אענה? איזה סקס, זה לא פייר. כן, בבקשה. קירה אותך. מה שבא לשנינו טוב באותו הרגע. שתיים, נותן לפלייליסט שלי בספוטיפיי לרוץ. שלוש, נותן לה לשים ולגלות לי מוזיקה חדשה. ארבע, הסאונד שלה גונחת זה הסאונד שהכי עושה לי את זה. אוקיי, okay, אני אענה לך את זה. יש בחורות, אה, ואני מאמין שגם גברים, אה, פחות ניסיתי, ש... טרם. <laughs> טרם. כן. שהסאונד שלהם גם לפעמים פחות נשמע טום. אה, אז אני הולך על... נותן לה לשים ולגלות לי מוזיקה חדשה, כי המוזיקה שלי היא כל כך גרועה. אני אבא שמה אונקון בעוני, ברקע, אני נותן לה את הכבוד, אבל... צדקתי. זה לוקח הכל. פשוט לא הייתה את האופציה הזו. אם הייתי יכול לקחת את הדבר הזה, שנשמע רטוב, ולשים לו אוזניות, כנראה שהייתי שומע את זה בדרך לעבוד. וואי, צריכה מים! אוקיי, אני אלך על שתיים, נותנת לפלייליץ שלי בספוטיפיי לרוץ, בספוטיפיי לרוץ, א', כי אני השתלטנית, דבר לא, ידוע, לא. אני חולת לא שלי, שלי. יכול, שליטה, וברור, בית שלי, תמיד רק בבית שלי, רק עם המוזיקה שלי, רק בתנאים שלי. שתיים. בקיצור, יש לי פלייליסטים טובים, אם תרצה, אני אחלוק איתך. כן, תעשי לי שיירינג. טוב, אתה מוכן לתוצאות? כן. קודם לה, כל, כל, לה, כל לה, תיקח... להלן לה, התוצאות. לה, רגע, תיקח לעצמך שנייה ותספור כמה יצא לך מכל דבר. יש לי פה, הנה. שלוש, שלוש. שלוש, שלוש ושתיים. בסדר. רגע. אה, דניאל, כן. מה יצא לך הכי הרבה? אה... שלוש. גם לי? מה, אתה העתקת ממני כאילו? לא, חיים. את ישבת לא. בצד השני שזה לא... בבית ספר לא הצלחתי גם להעתיק ככה. טוב, אה, חסכת לי בלהקריא, כאילו, שניהם יצא <laughs> שלוש. <laughs> אוקיי. אה, אנחנו סקרנים, הדבר שהכי עושה לנו את זה, זה לגלות דברים חדשים. לכן, אנחנו ממליצים לך לצאת להרפתקה עם המולטי-מגרה. או oh, פעה. לאזורים האורוגניים. אנחנו מבטיחים שאיך שלא תסובב ותסובבי אותו, הוא ירגש ללפחות 60 דקות רצופות של כיף. אני בחרתי בו מקודם. אני, אחר... אני גם בחרתי בו 아, הביתה, נכון. שיעורי בית. הוא, הוא מברות מועד. דניאל, אני שמתי לב. אתה קצת רימית, כן? אמנם יצא לך רוב של שלוש, אבל גם היו לך הרבה אחדים. מה, זה ממש לא רמאותי, שמע, אני אמרו לי לבוא לפה, ותהיה מי שאתה, לא לשקר, באתי והייתי פנדה. תהיה מי שאתה, אז אני רוצה גם לתת לך את אחד לעת ביטחון, אוקיי? אתה אוהב אווירה ביתית ואינטימית, אוקיי? צעצוע מין קלאסי, כמו הוויברטור 2 ו-1 של דורקס, הוא בדיוק מה שמתאים לך. חיים, את יודעת שאני... חצי תימני, נכון? באמת? לא רואים. שתיים באחד זה מבצע קטלני בשבילי. אני חצי רומניה, זה על אותו התקן. אז שלא תגנבי לי את זה רק לפני שאת הולכת. תודה. אני כנראה... לכאורה. לכאורה. הכל לכאורה. כביכול. בדיעבד. דני, אני חושבת שעוד פעם עשינו עבודה נהדרת, אפילו קצת התעלינו על עצמנו. את חושבת שאת מתחילה להתאהב בי קצת שאני? הייתי כבר לפני, ברור. באתי מאוהבת מהבית. לא, אז אני עכשיו, גילה, אומר לך, סופית, וואו. זהו? פשוט נא לך. תקנה טבעת, לא להתקמצן עליי. טוב, דניאל, עד כה אתה מעולה. אוקיי, okay, תודה. ממש. תודה. כן, תודה. אני נהנית איתך מאוד. אנחנו עוברים uh, לפינה הבאה שלנו, עבר ועתיד. קדימה. עכשיו אנחנו ניתן טיפים למאזינות ולמאזינים היקרים שלנו, אה, לאיך למצוא את הצעצוע המושלם, אה, ואז מה לעשות בזמן שאנחנו משתמשים בו, ואז אחרי, אוקיי? Okay. אז okay. מה... טיפ הראשוני שלך ללפני רכישת הצעצוע. יש עבר לסיטואציה המינית עם צעצוע או לא? במידה ולא. אז לפתוח כמובן שיחה בנושא, ואפילו לחקור ביחד ולראות, או יש לכם פה... אתה מדבר בתוך בני זוג, אוקיי? כן, בזוגיות. כן, מהמם. בזוגיות או בפרטנרית קבועה עכשיו, שרוצים באמת להכניס עניין ובפלפל. אז כן הייתי אומר שנייה רגע, להיכנס לקטלוג. Uh, להסתכל באמת על איזה מוצרים יותר מעניינים אותנו, לאיזה כיוון אנחנו הולכים uh, במיטה. ואז uh, נבחור את זה. אז אני חייבת uh, להוסיף ולומר, מכיוון ואני uh, בת של רואה חשבון, אתם צריכים גם לחשוב על התקציב שלכם. יש פה uh, צעצועים, יכולים להיות דבר מאוד מאוד uh, לא יקר, ואולי דווקא למתחילים, הייתי ממליצה להתחיל במשהו קטן יותר, שהוא גם לא הוצאה עכשיו מאוד מאוד גדולה, אתם לא רוצים להוציא אלף שקל על ויברטור uh, עם אלף מצבים שלא תדעו איך להשתמש בו, ושאולי הוא יהיה במגירה. אז באמת, תתחילו uh, uh, ביותר קטן. דבר שני, דניאל, שאנשים צריכים להתחשב בו ולחשוב עליו, הוא החומר ממנו עשוי המוצר. וחד משמעית, אני רוצה להמליץ, במיוחד במיוחד לנשים, כל דבר שחודר לכן לתוך הגוף, עדיף שהוא יהיה מסיליקון. מסיליקון. כן. למה? הוא פשוט... קודם כל, הוא היגייני, קל לנקות אותו, הוא נעים, הוא מצד אחד קשיח, והוא מדמה... כן, באמת הם נעימים. כן, והוא מדמה אור גוף. ואפשר להשתמש בו גם בפנים, גם בחוץ, גם, גם הפלאגים, שים לא לב. פלאג... הם נעים סיליקון. ברמות. הם נעים ברמות, נכון? זה כאילו לשחק איתו... אתה... בדיוק, אתה לא רוצה גומי זול ומאפן שייכנס לתוך הגוף שלך, אז המון. ממש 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 כדאי גם uh, לשים לב, בטח ובטח אם אתם אנשים רגישים uh, לחומרים מסוימים. אז תבדקו גם את זה. אוקיי, אוקיי. הווה, מה, מה אתה מייעץ בזמן השימוש? אחד, uh, יש בקופסאות עצמם, שפותחים את זה, תמיד אנחנו הולכים על המוכר והידוע. נכון. אז במקום ללכת על המוכר והידוע, אנחנו נפתח את הספר, מה שתמיד אנחנו זורקים את הספרון נכון, הקטן הזה. נכון, אורות הפעלה. אורות הפעלה. את לא מאמינה כמה מצבים יש בדבר הזה. אפלה. אז, אפלה. אפלה. אני לא חשבתי על זה בדבר אפילו. הזה, זה מטורף. כשאני קיבלתי את זה, אני ישר הלכתי לאורות הפעלה. אז אתה מבין שזה בדיוק מה שקרה לי עם לא מגרה. <laughs> הוראות הפעלה. תקראי את הוראות הפעלה, נראה לי שם איזה... ופספסתי. ושלושים מצבים לדבר המטורף הזה. חבר'ה, דניאל נתן פה טיפ מעולה, באמת, הוראות הפעלה, אני יודעת שזה לא מרגיש כל כך סקסי באמצע האקט, אולי כמה דקות לפני. לא, שישקיע שנייה רגע לפני, מה? קנית, תשים רגע בצד שאו קנית. תראו את ההורות כן. הפעלה ותקראו, או... אם כמו אתם כמו ביחד, שטריך. אז ממש תחקרו, תחליפו תפקידים, מי עכשיו עושה על מי, מי מנסה, מי זה, ולא לשכוח חומרי סיכה. אגב, לדורקס יש סדרה מעולה של חומרי סיכה, יש גם אחד בטעם דובדבן. אני אישית... שאני... עכשיו זה עשה לי גם חשק לפאפה צ'רי. מאוד טעים. אני אישית מתחבר לאלוברה, מכירה? כן. אימא לב. לא, אני עם הדובדבן. אהיידה. רק תזארי לו לחנק מגרעין. חס וחלילה. דני? כן, נראה לי שיש עתיד גם. עתיד. כן. מה קורה אחרי? אה, נראה לי שאני, מהניסיון האישי שלי, עם צעצועים, בפעם הראשונה שניסיתי את זה היה איפשהו בגיל אה, 16, שזה יחסית מוקדם לסביבה שהייתי כן. בה, ואני התמכרתי. אני פשוט חובב גם צעצועים, אז אני כל פעם קונה, ואני משאיר... אה, אז אתה אומר, אוקיי, מפיקים לקחים, ואז יודעים יותר טוב מה, ואתה יכול לעבור לשלב הבא, ואז לנסות משהו חדש. בדיוק. אוקיי, שוב אני, אחותך הסאחית, לא לשכוח לנקות אותם. הרבה אנשים, אתה יודע, היה פאנ, זה, זורקים את זה בצד, או מגירה, שוכחים את זה, אוי וואי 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 וואי. פליז תשטפו בעדינות, במים פושרים. כן, זה גם בסיליקרון, זה בשנייה... כן, כן, קצת סבון, כמובן לא לשטוף את הסבון טוב טוב טוב, כי אתן לא רוצות סבון in your vajin after. וזהו, זה לתת לזה להתייבש, ויש קייסים נורא יפים פה. שהילדים והחתולים לא ייגעו לכם בצעצועי המין. ודניאל, אתה צלחת עוד פינה, אתה מאמין? אני מאמין. את מאמינה שאני צלחתי עוד פינה? אני, וואי, אני ידעתי שזה מה שיקרה. אני ידעתי שאתה תהיה אלוף הפינות. כפרה עלייך. אנחנו עוברים לפינתנו הבאה. אוקיי. והיא גם האחרונה שלנו. די, נו. כן. אוף. בסדר, אתה יכול לקחת אותי, כאילו, אחר כך, כזה, לאכול. בואי ניגש לפינה, כבר הרגת אותי, אני גם ככה עם דופק מהיר לידך. אחרי שהתאימו לנו את הצעצוע שלנו, הגיע הזמן שאנחנו נתאים לאחרים את הצעצוע שלהם. לכן אנחנו נשחק במשחק המחרפן שלנו, Find your match. Match point. כי אנחנו כבר מצאנו אחד את השנייה, ואנחנו צריכים גם לעזור לאחרים, אוקיי? אז אני אקריא לך שמות של, כאילו, פרופילים, פרופילים של אנשים. אוי, אני מת על פרופילים, אלוהים. זה נשמע לי משחק מטורף. מה קורה? מה קורה היום? דניאל, מה ככה? מגנים שיש לה פטיש לפרופילים. לא, חיים שלי, אני רגע, מאיפה המצלמה? כשיראו את הפרופיל, אני כל התיכון צריך לחגור על הפרופיל. גם עליי, ובסוף זה הייתי על שערי מגזינים עם האף הזה, אז שכולם יקפצו. אוקיי, אתה מוכן? או שישבו. כן, אני מוכן. מתחילים בפינה האחרונה שלנו, פרסונליטי מאצ' אוקיי, okay, יש לנו כאן את uh, ימית. גיל 39, פלוס שלושה, פרודה טריה, כבר הטעם שלך, אני רואה. מקצוע <laughs> מעצב התכשיטים <coughs> לנשים עם סטודיו ביתי, תחביבים, פילאטיס, מסעדות וים. איזה אחד מהצעצועים הנפלאים של דורקס היית ממליץ לימית. לי אז הייתי okay. מציע okay. לה את השתיים באחד כמובן. אוקיי, okay, למה? Uh, היא נשמעת לי בחורה סקרנית, הרפתקנית כזאת, בדיוק uh, פרודה. כזה, רוצה לחיות את החיים. זה משלב הכל מהכל. זאת אומרת, יש לנו כאן... כן. את השליפה הזאת, כן. נראה לי ימית עמות על השליפה הזאת. רק השליפה עשתה לך את זה כבר. אז ימית, אני דווקא באופן אישי אמליץ לך על המולטי מגרה, כי אישה בת 39, לדעתי כבר ראתה ויברטורים בחייה. עכשיו, אמנם הוויברטורים, באמת, השניים באחד עם ה-cute הזה, הוא מהמם והוא מושלם, אבל דווקא למישהי בת 39, עברה שלוש לידות, הייתה נשואה המון זמן, יש פה משהו שמתאים גם לה לבד, וגם כמו שהסברת לי מקודם, עם פרטנרים. חוזר בי, ימית, אני לוקח את המולטי. <laughs> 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 אנחנו עוברים למתמודד הבא שלנו, ב-personality <laughs> match. גון, רווק בזוגיות טריה, דהיינו, לא נשוי. גיל 26, מקצוע, מדריך גלישת גלים ועושה ראמן <לא> <souvenaid> טבעוני בפסטיבלים בעולם. תחביבים להמשיך ולחפש את הגל המושלם. זה אתה כאילו? די, די, לא קוראים לי גון. זה אתה? כן, זה אני. זה אשכרה אתה. כן. אתה כאילו כתבת את זה על עצמך? אני לא אוכל ראמן טבעוני, רק למרות שאני אוהב אוכל טבעוני, אבל כן, זה אני. אוקיי, מה היית ממליץ לגון? מה הייתי ממליץ לגון? בזוגיות. חדשה. חדשה. כן. גון, אתה מחפש את הגל המושלם. נראה לי... וואו, כן, גם אני באתי להגיד את זה. נכון, כן. זה הכי מתאים כאילו לסיטואציה. <laughs> זה הכי מתאים לסיטואציה. זה, זה, זה צעצוע <laughs> של גולשים. אוקיי. <laughs> okay. גם בנות מוגשן. כן. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו שהסתכלתי עליו בשונה מפלאגים שאני מכיר מהיום-יום שלי. <laughs> שימי לב, קודם כל, הצורה של הטיל שלו במקדימה מאפשר כניסה באמת נכון. חלקה. גם החומר שלו איכותי מאוד. הוא נעים מאוד, ברמות כן. קיצוניות. החלק הזה, הפס. זה החלק הקריטי פה. כי בדרך כלל, כל רוב הפלאגים, אני לא אגיד כל רוב הפלאגים, הם נגמרים בממש סגירה נהילה כן. כזאת. ואז זה הופך להיות כמו תחושה של כאילו יוצא קקי. כן. אתה צודק. וזה... כשאתה צודק, אתה צודק. אז המון, מהניסיון ומהחוויות שלי, המון נשים מאוד נרתעות מה, מהצעצוע הזה, בגלל התחושה הזאת. נכון. יש לנו פה את הדבר הזה שנותן לנו, אם תשימי לב, כמו רמפה ממש עדינה. כמו גל, גון. זה גל עדין. בסדר. שפשוט... הנה, גון, דניאל מצא לך. בסדר. סיימת, אני... לא נותר לי אלא להסכים איתך. אתה מוכן למתמודד הבא שלנו בפרסונליטי mm. מאץ'? פרסונליטי מאץ'? אוקיי, מעניין מאוד. שלומי, נשוי פלוס אחד, בן 42. מקצוע, מנכ"ל חברת סטארט-אפ. תחביבים, סקואש עם עצמו, איסוף תקליטי וינטג' והקשבה עליהם כל שישי החל מהשעה 2 בדיוק. ושיפור מתכון החומוס הנדיר שלו. מה היית ממליץ לשלומי? זה בן אדם שמאוד מתרכז בעצמו. זה בן אדם גם מאוד ענה לי, אבל אני דווקא לא הייתי הולכת על הפלאג במקרה שלו. לא, אין פה ימינה שמאלן שמה. כן. ממש. הוא מת על עצמו, שלומי, סליחה, כפר, <laughs> אבל... לא, לא אנחנו על... מפרגנים <laughs> לך. נשוי, בן 42 כן. אמרנו, כן. תני לו לא לסיים את העבודה שלו, הוא לא ש... לשחק בשעה שתיים את הזה שלו. ידנית קטנה, נגמר וואו. להגיד, להבין שיקה לאישה. לגמרי. שרוול, לא אוננות, זה בדיוק בשבילך, שלומי. דניאל, אתה לא מאמין. מה <laughs> קרה? <laughs> אבל גם את הפינה הזו, אתה עברת בהצלחה. <laughs> <laughs> אנחנו מצאנו <laughs> לכל <כבר> אחד <laughs> מהמתמודדים <laughs> שלנו <laughs> את האחד שלו, ואני מאמינה שגם לך מצאנו את האחד שלך. וגם לעצמי, מצאנו את האחד, ואולי את השתיים ואחד. שלי. נראה לי תתפסו את שני, היא רוצה לפרק לכם פה את הציון. וזהו, אז אני אנצל את ההזדמנות להגיד תודה רבה לדניאל מלכה. כמובן, אם מישהו לא מזהה, אני שני דפני גולדשטיין. תודה רבה לדורקס. אני מאוד מאוד נהניתי, אני חושבת שעושים פה עבודה נפלאה. כל המאזינים היקרים שלנו בספוטיפיי, אתם גם מוזמנים להמשיך ולהאזין הלאה, כי יש אורחים מדהימים. אני כבר שמעתי, מצחיקים, מרעננים, הולכים לחדש לכם הרבה. ממליצה, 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 חוץ מאם אתם אבא שלי, פליז, לצאת עכשיו מהאפליקציה. תרוצי, תכניסי גם למצב, תרוץ עם המרה לי הזה, גם סבתא, לא להיכנס. לא להקשיב. לא להקשיב לכלום. תודה רבה לכולם. שני, תודה רבה, אני נהניתי ממש, ממש, ממש. I love you. דורקס, we love you too. ביי. ביי.